היי, נעים מאוד, מירי ינקוביץ', הבעלים של העסק יופי של בריאות, עסק שמתמחה בעיקר בשינוי אורחות חיים וריפוי ממחלות. בשנים האחרונות לא הפסקתי לחקור את כל תחום היופי הטבעי. גם אני, בדיוק כמוך וככל אנשים, רוצה להישאר צעירה ויפה כמה שיותר שנים. המסקנה הכי מהממת ומפתיעה שהגעתי אליה בחקר שלי היא שאנחנו יכולות לא רק להאט את קצב ההזדקנות, אלא ממש לנצח את הזמן ולחזור כמה שנים אחורה. אז אם את רוצה להיראות צעירה יותר, יפה יותר, נטולת קמטים, עם מראה עור פנים מורם, אני מזמינה אותך להצטרף לסדנת היופי הטבעית שלי ממש כאן למטה. ואני ואת ניפגש. בחלק הראשון של הסדנה אנחנו נדבר על אורח חיים. כיצד אורח החיים שלנו משפיע על אור הפנים שלנו. נדבר על מזון, על פעילות גופנית, על תמרוקים, על שינה, על מים ועוד. בחלק השני של הסדנה אנחנו נעשה תרגילים להחלקת קמטים והרמת מראה הפנים בעזרת הידיים. ממש כמו שהולכים לחדר הכושר, יש לנו בפנים שרירים, ואימון נכון יגרום לקמטים להיעלם ולגרום למראה הפנים להיות מורם, זוהר ויפה. אז אם את רוצה להיות יפה, הירשמי כאן למטה לסדנה, ואני ואת ניפגש בקרוב.